תראו את זה בקש פסק זמן. אוחיון דוויד סמית, זה נקרא. מכבי מפורקת, מפרקת את הטורקים. 22-6. ברבע הראשון, 3:58 לשימו של הרבע. הטורקי אומר, ביקשתי פסק זמן ולא נתנו לי. טורקים עכשיו עם גורים שחוזרים סמית עם החסימה. לא יהיו מוסרים קלים, גם שון ג'יימס, גם דוויד סמית. מה, דוויד סמית, פשוט שחקן אדיר בכל מקום במגרש שאתה רואה אותו. בחוץ, ריבאונד בסקוט אמור להגיע פסי שם נמצא כדי להשאיר את עכשיו להיטמן. שון ג'יימס מתי מאחור. עכשיו האנרגיות שלו, של המשחקים האחרונים גם מתורגמות לנקודות צריכה. רק ביטל את החילוף של פנימי איתו, שלח את פנימי. נבוא הזה בחוץ, רוב לכדור חוזר. איזה מסירה שלו, מגיע להיקמן. איזה יופי. מורן רון. פשוט נהדר. נתקד מאוד משמח. מחתי. זה בידיים של לוגן. שתי שניות אחרונות, שנייה, לוגן שלשה, שומו של רבע, שלישי, ואותנו המוטל כזה, לא ראינו בהיכל נוקיה, פאר כזה, בין שתי קבוצות, 91 מכבי, 35 אלופה טורקיה. לוחצת על כל כדור, תראו את זה, יוי, כמעט חטיפה, הנה חטיפה כדור, מת לגמור את זה, גול העצבים על הפרקים 17-6